גדול, גדול. כולם יודעים את זה? השתמשת בהאקים. אתה גם שמעו אז על מי אתה עובד? אתה רוצה לעשות האקים, אתה אפס, אתה חרטנן המצומצם. יו, לא, זה לא דבר קורה פה, יש פה כולם שקט שנייה. יאנה. תעשה מה פתחתי אותך? בוניק, נשמה תפקיד לאנושות. זה מה שלך קראתי, אבל עדיין. מה זה החפירות? מה זה? לא, את הבן אדם, שתוק, שקט כולם. אין לך זכות. דבר. שהילד הזה עם הצ'יטים, הוא יבוא, יגיד לכם שזה הוא? ואני מבטיח לכם שזה הוא? ואתם לא תאמינו שזה הוא? עד שתגידו לי סליחה, אני מבטיח לכם. אז למה נתת לו לעשות האקים? ועוד בקלנור ועוד... הוא לא היה במשתמש שלי, אבל הוא חבר הכי טוב שלי פה, ואני לא אזכיר אותו, אז חבל על הזמן, אז בוא. מה? רגע, אז איך לסגי חיון הייתה כוונת כזאת קטנה? מעניין, התקפצה, אתה יודע. דיאטה, אתה יודע, עדיין, היא מתכווצת מסיבה. דיאטה. לזה שהיא מתכווצת. היא הייתה בכביסה, אני אומר לך, הכוונת הייתה בכביסה. זה לא ברור. מחליפים אותה. קפצ'ר. אולי הוא הרג יותר מדי וככה היא נהייתה, אולי, לא יודע. כן, אולי. יכול להיות. צודק. יודע מה, או, אם אתה זה כזה קליבר הומו, להשתמש באקים, אי אפשר להסביר לך, זה כזה ילד הומו. אז זה דארק טיגר, אתה אומר, אני לא יודע, אם אני הומו אז איך עשיתי אותך, יא בן זונה? יואו, זה אותך בן זונה, למי אתה מדבר? נו וויס לכולם. גיא, תן וויס לכולם, גיא, תן וויס לכולם, גיא. גמרת על השפה פליטר, יא בן זונה. גיא, תן וויס לכולם, גיא. תוריד לכולם או שנייה? נו. שמע, אני לא אתחיל לקלל אותך כמו איזה ילד קטן, אתה מבין אותי? אבל אם אתה רואה אותי אני פותח. שנייה, רגע, אני אתן לכם עוד מה פעם. אתם רוצים מהבן אדם? הבן אדם פשוט מאוד קיבל בראש בקלנור איפה? והשתמש בהאקים, זהו, אין מה לדבר. איפה הוא? או, הנה הוא. סימבוס, גיא, סימבוס, גיא. כל פעם זונה. שתוק רגע, שתוק, יא אפס, שתוק. כל פעם שהוא מוריד אותי הוא מוריד אותי עם האקים שלו. ואיך הוא מוריד אותי, אתה יודע? הוא מוריד אותי, אני הורג אותו פתאום אני מת, יא אפס. אתה רק מעלה את הראש ותופס אותי, יא אפס, אתה עוד לא לשחק בכלל. נכון, אני לא יודע לשחק, בגלל זה אני יודעים שאתה ב-QK, רמה גבוהה ולא ולך אין משחק, גלן, אתה נכון? פוטנציאל. אני לא יודע פותח לשחק. את התותח, על מה אתה מדבר? סנייפר יותר טוב ממך, פותח את התותח. ואני מוכן אתה ואח ביחד עם סנייפרים נגדי לבד, אתה משחק סבבה? 100 שנה, אני לא אוכיח לכם, אתה סבבה? רמה 30 ומשהו ואתה יודע לשחק, שתבין באיזה מצב אתה איזה. נכון, אתה אני כישרון. מה זה קשור רמה? מה זה קשור? תראה איזה נובה אתה. תראה איזה נובה אתה. מה זה קשור רמה? מה זה קשור? תקשיב, בוא אני אגיד לך מה זה קשור. אם אתה כזה אם סוס אתה רמה ואותי 30 לא, ומשהו, שנייה. אז מן הסתם שיחקת לא הרבה יותר מדברת. זמן ולא רגע, שיחקת רמה אחת. קפצ'ר, אני רוצה לשמוע מילה של קפצ'ר. שקט רגע כולה. קפצ'ר, אני רוצה לשמוע אם אני נוב. קפצ'ר, אני נוב. הוא פותח, אותירי פותח לך את התחת, אתה מטופטח. מה אתה משחק אותה? בסדר, מה, אתה עושה נגדו משחק. יש מה איך קוראים לך? אתה הלא סוס 166. לי יש לאגר, תסתכל על עצמך, אתה ברשת, יא אפס, אתה ברשת. אתה ואח שלך ברשת, שתי לאגרים קטנים ואפסים. בוא נראה. דוד, בוא למה נראה פתאום למי אתה יש מקלל, דוד? תסתכל. מה דוד. המהירות אינטרנט שלך? מה? לי סתום, המהירות סתום, אינטרנט דוד, 2 סתום כבר, דוד, תחיה. לי יש 700 מגה מהירות אינטרנט. יא פוקר, יש 2 מגה מהירות אינטרנט מי ואיך אמר מדברים 700 בכלל? מגה? יש לי 5 מגה. כן, 5 מגה. טוב. רגע, יש לך אולי אתה מגה רוצה וחצי תמונה? ואתה עכשיו ממש אני מחובר אצלם לך, ביחד אתה רוצה? באינטרנט, ילד חרטא. אתה עושה כזה, אני רוצה תמונה, תראה יש לך 5 מגה, יש לי גם סקרין על זה שיש לך 5 מגה. רואים שאתה אוהבים כלום אחי, אתה יתפרה יותר ויש איזה אתר כזה, איזה מעפן. דבר כזה, וואלה, אתה לא מבין מה זה מחשב בכלל. אתה לא יודע מה זה מחשב, אחי. לך תלמד לדבר, שחק, ועם הבעיות קשב ושמע שלך, לך גם לחוג של הילדים התינוקות האלה. סבבה. תפסיק לקלק את המיקרופון שאתה מדבר, אתה מחבק אותו, שאתה מדבר אי אפשר להבין, יאללה. לא, אני פשוט מחבק את אמא שלך. יופי.
ילד בן שנתיים, איזה ילד קטן, איזה ילד קטן, תראה איך הוא מדבר. איך הוא קטן? אין לך מה להגיד, תסתכל. שתוק שנייה, אם אתה כזה הוא יצא, הוא יצא, יופי.